אנחנו נדבר על מה שקורה באוקראינה, מה שקורה עם רוסיה. בעצם יש חשבון למעלה בשמיים, שהחשבון הזה קודם כל רק השם יודע אותו, וזה הולך לשתי מחוזות. אחד, או ש... קודם כל אתם צריכים לדעת, גוג זה רוסיה, מגוג זה ארצות הברית. אז או שכרגע רוסיה ופוטין הולכים ומפרקים את הקבל ואת הסדר עולמי חדש שנמצאים באוקראינה, ששם זה המחוז שלהם, ולמה זה בעצם קורה? ממתי ארצות אירופה מעניין אותם אוקראינה? לא מעניין אותם אוקראינה. ממתי כולם מגוננים על איזה מדינה? אלא מה? כל המדינות האלה מתכננים סדר עולמי חדש שיהיה רק ממשלה אחת. פוטין לא מתאים לו. פוטין לא רוצה את זה. פוטין נלחם בסדר עולמי חדש בנאו-נאציזם, והוא הולך לפרק אותם בשיתוף פעולה עם טראמפ. זה מה שקורה בעצם מאחורי הקלעים, זה אפשרות אחת. 9 חודשים, לפי התרחיש של חז"ל, 9 חודשים הוא ישלוט, ויהיו פה כמה מפגרים מישראל שיצאו נגדו, והוא, גוג ומגוג, ארצות הברית ורוסיה, יבואו להילחם בישראל, ויבוא גואל צדק, אתם תראו פה משחטות של רוסיה ומטוסי חיל האוויר של ארצות הברית, ואז יבוא גואל צדק, כמו שאומרת הנבואה, עלו גוג ומגוג להילחם בירושלים. ואז זה מלחמה של מי תהיה? לא יהיה צהל, צהל לא יוכלו להילחם בכמות הזאת של רוסיה ושל ארצות הברית, ואז הקדוש ברוך הוא יוצא להילחם בהם. אז אני אומר, שתי תרחישים, בסופו של דבר זה מה שצריך לקרות הסוף, רק כרגע אנחנו לא יודעים אם זה משחק והצגה וזה להעלים, כמו שאתם רואים כבר אין את המגפה שאתם יודעים. אז זה בעצם שתי התרחישים, או שהוא איתם בשיתוף פעולה ומי שאומר לי את המידע מהצד השני משקר ועוד לא יודע מה אומר, או שהוא נלחם נגד הקבל והוא מוריד את הסדר עולמי חדש, ואין, לא יהיה את הסדר עולמי חדש, האג'נדה. ולכן אתם תראו שגם שאני צודק, כי כולם, מה עכשיו משבמר, כולם רוצים, בנט אומר, הוא הורס את הסדר עולמי חדש. פה הממשלה אומרת, הוא הורס את הסדר עולמי חדש. שוואב אומר, הוא הורס את הסדר עולמי חדש. ג'ונסון אומר, למה כולם תכננו למשהו, וכמו שאני אמרתי לפני כמה חודשים, שרק מלחמה תעזור, ותראו לאן זה מגיע, הוא כבר מאיים בנשק גרעיני. כמו שאתם יודעים, נשק גרעיני, הפצצה שלו הורסת 30 קילומטר לכל הצדדים, העדף שלו 50 קילומטר, 60. זאת אומרת, עם עיר, אני אתן לכם דוגמה, חדרה וגבעת אולגה ובית אליעזר, זה 10 קילומטר על 10. אם נופל פצצת אטום שמה, הולך כל העיר רק מהפצצה, העדף זה לעוד ערים אחרות. כדי לחסל חף שלום את ארץ ישראל, צריך 20 פצצות אטום. כמה לרוסיה יש? 12,000 פצצות אטום. לארצות הברית יש גם כאלו, זאת אומרת, תהיה מלחמה של כפתורים, וגם פוטין כבר ביקש שהכפתורים של הפצצות אטום יהיו 5 דקות מרחק ממנו. אתם מבינים מה הולך פה? לכן אומרים חז"ל, או שהמלחמה תיקח 7 דקות, 7 שניות, או 7 שנים, ולפי מה שאנחנו רואים כבר התחילה המלחמה, זה כנראה ייקח 7 דקות שיהיה בעצם כל הטילים אטומיים, ובזה יסתיים הסיפור של העולם. או שנקודה שלישית, שכולם רוצים לדלל אוכלוסין, ועל ידי זה הורגים והורגים והורגים כדי שיהיה פה 500 מיליארד איש בכל העולם. ותתפתח מלחמה, ורק הראשי ערים, ראשי מדינות, הם ינצלו, הם יושבים בבונקרים. עכשיו, לגבי מה שקורה דווקא באוקראינה, אומר הזוהר הקדוש, ובזה נסיים, כשמתחדשת איזו הריגת ישראל על ידי הגויים, אז לובש משיח לבוש מלכות. כל יהודי שנהרג מבריאת העולם על ידי הגויים, יש למשיח לבוש, והמשיח לובש את הלבוש הזה ושם באות, ושם באותו הלבוש רשומים צורות כל אלו שנהרגו. קחו תמונה של חייל שנהרג, בתמונה בבגד של המשיח יש את התמונה של החייל שנהרג, מלא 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 מלא, כל מי שמת על קידוש השם יש שם את הבגד הזה, את הצורה הזאת, ולכן מתלבש בזה הלבוש כדי לצייר בו צורת הרוג זה, ואחר כך עולה משיח, עם זה הלבוש למעלה, ונחקקת שם צורת אותו ההרוג, תוך הלבוש המלכות של הקדוש ברוך הוא. ועתיד הקדוש ברוך הוא ללבוש ללבוש מלכות זה, כדי לזכור נקמת עמו ישראל, ולדון את העמים שהרגו את ישראל. דכתיב, ידין בגויים מלא גוויות. פירוש, ידין הקדוש ברוך הוא את הגויים בלבוש מלא גוויות צורות. עכשיו אם תיקחו בדן ידין, איזה אותיות אלו? ביידן. בדן ידין אותיות ביידן.
אז אם הקדוש ברוך הוא ירצה בעזרת השם, אנחנו עתידים לראות דברים נפלאים, ואני חוזר. צריך לחזור בתשובה, ורק ככה עם ישראל ינצל. שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לנו ברכה והצלחה בכל מעשי ידינו. לכן הקדוש ברוך הוא נוקם את נקמתו מהגויים כרגע. האוקראינים הם אלה שפעלו ועשו לנו הרבה רע, והקדוש ברוך הוא לובש לבוש של מלכות ונפרע ממי שעשה ליהודים רע. כולם ישלמו. הקדוש ברוך הוא אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיע, לא יוותר ולא מוותר לעולם לאף ומה לאף אחד. על כל נעלם, על מצווה טובה שאדם עשה. אם עשה את זה בפרסיה, לא מוותר. כל שכן מי שיזיק והרע לעם ישראל בבחירתו. שבורא עולם ייתן לנו ברכה ויצלח כל מעשי ידינו. אמן, כן ירצה.